תודה רבה. זה כיף שאתה פה. טוב, חברים יקרים, אנחנו הולכים לעסוק היום במנהיג מורכב בתחושות שלנו אליו, פוטנציאל עצום שקרה לו משהו קשה, ואני גם את זה רוצה ללמד. אני רוצה שנבין שיש דברים כאלה, אני מדבר על שאול המלך, המלך הראשון בישראל. מי זה שאול? מה התכונות שלו? למה הוא נבחר למלך? זה היה השיעור הזה, בגדול. קצת ניגע גם בסיבות שהוא נופל. בשיעור הבא יותר אני אדבר על הפער בינו לבין דוד, ואז יהיה לנו עוד שיעור אחד עד סוף שנה, נכון? אם אני לא טועה, וזה יהיה שיעור על דוד המלך. זהו, זה המתכונת של שלושת השיעורים הקרובים. אז היום אנחנו מדברים על שאול. שאול, אני מזכיר לכם את התקופה ההיסטורית. התקופה ההיסטורית זה סיום תקופת השופטים. בתנ"ך אנחנו לומדים את זה, סיום תקופת השופטים. אלי הכהן הגדול נופל, מפרקתו נשברת. ובעצם נגמרת תקופת השופטים, ועם ישראל בא אל שמואל ואומר לו, אנחנו רוצים מלך. זה לא הנושא שלנו, אני לא מלמד אתכם תנ"ך לעניין הזה, אבל... אז הוא מתעצבן עליהם שיש... מה אתם מבקשים מלך? יש מצד אחד, מצד שני כתוב, שום תשים עליך מלך. יש מורכבות, בסוף הקדוש ברוך הוא אומר לו, תן להם מלך. אוקיי, כלומר, אנחנו עכשיו בעצם עוברים ממצב שבו יש שופטים. אמרתי לכם, מה הדבר המורכב מאוד בתקופת השופטים? תנסו למקד אותו. מתחלף, איך? אין מלך, אין אחדות בין העם, התדרדרות במלחמה. טוב. היו יוצאים למלחמה לבד. חבר'ה, אנחנו... אז בואו נגיד את הדברים, העקרונות שאמרתם כאן. העקרונות שאמרתם כאן זה אין אחדות. כל שבט, שני שבטים, שלושה שבטים, אצל דבורה וברק זה המקסימום, שישה שבטים, מתאגדים ביחד, וכל השאר, כמו שאמרתי לכם הרבה פעמים, כל השאר אומרים, זה לא הערבים שלי, מה זה מעניין אותי? כל אחד יש לו את הבעיות שלו, את הערבים. אתם ברעננה, איזה ערבים יש לכם? אין לכם כלום. אבל לנו יש ערבים פה שאנחנו... אה? לא הבנתי ש... ענה לי שלא, על המלכות, ישראל ויהודה. הכלים זה ברשתי, זה מתחלים. לא עכשיו. זה אחרי דוד, אחרי דוד, שלמה, רחבעם. בדור השלישי אחרי דוד זה מתחלה, זה רחבעם וירובעם. אני לא לומד אתכם תנ"ך, לא מתעסק עכשיו עם תנ"ך, אני רק רוצה את הסוגיה שעכשיו אנחנו עוסקים בה. אז בעצם המעבר למלך א', מה הוא צריך לעשות, כמו שאמרת? אחדות. קודם כל לחבר את כל עם ישראל להיות יחידה אחת. זה לא טכני. זה מחייב הרבה תהליך מאוד גדול, אבל עדיין לשאול תהיה לו משימה גדולה לחבר את כל העם לחבורה אחת. עושה את זה, לא עושה את זה, מצליח, לא מצליח, נראה את זה בהמשך. א', ב', אומר עידו, תקופת השופטים, לצערנו הרב, מצטיינת בזה שיש כל הזמן ירידה והידרדרות מוסרית. כלומר, מה בעצם המלך צריך לעשות? בעצם המציאות של המלך, מה היא צריכה לעשות? לגרום למציאות רוחנית, מוסרית, טובה. בסדר? כלומר, יש לנו שתי משימות שמוטלות על המלך הראשון, על שאול.
זה, תראו, המשימות האלה הן משימות ראשוניות. אין לו, אי אפשר ישר לקפוץ, לבית המקדש. נכון? מתי אתה מגיע לבית המקדש בתפילה שלך? בערך? לפני שאתה נרדם. מתי? אתה לי לא יודע. מתי אתה מגיע, אתה בתפילה 18 מגיע לבית המקדש? לא? ותחזן העיניים שלך לציון ברחמים. רצה השם אלוקים ממך ישראל ותפילתם שיהיה. מה זה לתפילתם שיהיה? והשב את העבודה לדביר ביתך. מה זה לדביר ביתך? בית המקדש, נכון? אז אתה כן מגיע. אמרתי רק לפני שאתה נרדם. וכשאתה מגיע לשם, מתי זה? אני גם יכול להגיד את זה עליך, חביבי. אני רואה אותך, אני שמח בזה מאוד. מה הקשר? אני שמח לראות פניך כלראות פני אלוקים חיים, אבל אני לא יודע אם התפללת על בית המקדש באותו בוקר. הפנים שלך מהירות כאילו כן, אבל אני לא יודע. על כל פנים, זה התפילה מספר 17! זה אומר שמתי מגיעים לתפילה הזאת? 17, אחרי 17 תהליכים, שזה לא, זה לא הזמן שאני עכשיו ללמוד אותם, אתה לא מגיע. אז כלומר, גם מלך בישראל, בטח שהוא צריך להגיע, בטח שהוא רוצה להגיע למקדש, אבל יש, קודם כל, ולכן אנחנו מדברים עכשיו על מלך, שקודם כל המשימה שלו כמנהיג, ליצור אחדות, ולחבר את עם ישראל לתכונות המוסר והקודש הבסיסיות שלהם. ראינו שזה התקלות הכי גדולות שבמשך 400 שנה כמעט עד אז. מה זה אומר עכשיו על המלך הזה? מה אתם חושבים צריכה להיות, צריכה להיות הנקודה באישיות שלו? מה אתה אומר? לא, מתאים לך להגיד. זה אמנם לא מתאים לך התכונה הזאת, אבל זה מתאים לך להגיד אותה. לא, סתם אני אומר. מנהיגות, מנהיגות, לא מנהיגות. איך? נגיד, שופטת כולם בעין טובה. תגיד משהו טוב, תגיד איזה משהו טוב. שאתה חושב, מה מחבר, אם אתה צריך להביא אחדות, ולהביא מוסר וקודש לנתינים שלך, לעם שלך. איזה אישיות צריכה להיות? בפשטות. ענבה. ענבה. ירא שמיים, נכון? בפשטות. אוהב את עמו ישראל, מאמין בעם הזה. אוקיי. המלך הזה, זה לא מלכות הנצח. זה מלכות זמנית. אבל התכונות האלה צריכות להיות. אוקיי. אז עכשיו אנחנו נראה מי זה שאול, ונבחן את השאלה של שאול אל מול, אל מול התכונות שאנחנו רוצים לבדוק. בסדר? אז כתוב ככה. אמא. מה? אמא. אז מה? אמא. אמא. אמא יש רק אחת. תגיד לאמא שלך שרפי אמר לא. לא עכשיו. נראה מה היא תגיד לך, טוב? מניסיון זה לא כזה עובד. יו. פעם אחרונה שאתה עברת לי, אמא שלי התעצבנה על זה. תגיד לה שתדבר איתי. היא לא קלטה שזה, רק להבין, היא לא קלטה שזה אתה. אמרתי לי בדיוק את מה שאמרת. תגיד לה, זה אני ואני רוצה לדבר איתה. פילי, תרגע מיד. שתום קטה. זה היה לי פגש אותך בבוקר. לא רואה בבוקר, חכה הרבה. אני רואה שתפגש אותך בתפילה, לא בבוקר. תבוא, יש פה איזה מישהו, הנה הוא בא לוותיקין הצדיק הזה כל בוקר. תבוא, נראה אותך גם. טוב, בכל אופן, חבר'ה. אנחנו, דרך אגב, הדרך הכי טובה לא לענות לאמא, זה לא להביא את הטלפון. אני בלילה, בהתחלה הייתי רואה
30, 40 הודעות, 30 חבר'ה, אני לא חוזר לאף אחד, לא עונה לאף אחד. אחרי זה ירד ל-15, ל-10, ל-7, ל-3, היום בלילה יש לי הודעה אחת וטלפון אחד. מי? מאשתי. ואני לא עונה לה. אל תלמדו מזה. שתהיה בריא אתה. טוב, ברוך אתה, אדוני, לא נמרח העולם שהכל נהיה בדברו. אז כתוב ככה, על שאול כתוב ככה. קודם כל, הרקע המשפחתי שלו. כתוב בדברי הימים, ונר הוליד את קיש, וקיש הוליד את דוד. אצלנו כתוב קצת אחרת, היו לו שתי שמות, נר היה מדליק נרות האבא שלו. הסבא שלו היה מדליק נרות במבואות האפלים. זה מתפקיד זה. הוא היה הולך בלילה, היה מסדר את הפנסים ברחובות החשוכים של העיר. מה הכוונה? זה מדרש. מה הכוונה? אבל תנסו לפענח את זה לשפה שאנחנו מדברים על מה הוא קנה בבית שלו. להאיר את החושך. להאיר את החושך. זו תכונה, תכונה יסודית ששאול גדל עליה. להאיר את החושך. אומרים שהאבא היה גיבור חיל, ככה כתוב על קיש, והסבא היה מאיר את כל הדרכים. אומר המלבים, זה אות וטוב למידותיו של שאול לזכות לזכות הרבים. בסדר? כלומר, יש לו תנאים תשתיתיים טובים לצמוח גם גיבור חיל. דרך אגב, לא אמרנו את הדבר הזה, אבל כמובן שהמלך הזה צריך להיות גיבור חיל, נכון? אמרנו, מחבר, אמרנו, מביא מוסר וקודש אל האומה, תיקון כל הצדדים השליליים, והדבר השלישי, הוא הולך להילחם את המלחמות, צריך להיות גיבור חיל, צריך להוביל בשדה המערכה, כן. אני מדבר עכשיו על התקופה המסוימת הזאת. ואצל שלמה זה סיפור אחר, סיפור אחר. הוא מגיע אחרי השלום, אחרי הכל, הוא... הוא שלמה, מלך שהשלום שלו. זה אירוע אחר. זה אירוע אחרי שאול, זה אירוע אחרי דוד. אתה יודע כמה דוד נלחם? אל תגיד בגלל זה. אל תגיד את המילים האלה. זה לא נכון, כי זה לא נכון. תביא לי פסוק מדברי הימים שזה אומר ככה, כי דמים רבים שפכת, אומר על זה המדרש, דמים רבים שפכת, יישר כוח ששפכת. אז לא על זה. על מה? לא היום. מה? כן, למה? דוד, אני לא מדבר על דוד, אני אומר על שאול עכשיו. אז ישי, עולות לך אנטנות, ישי, אבי דוד. לא, אצלי גם דוד. ישי, אבל הוא... מה, מה אמרת על שלוש תכונות של המלך שאמרנו? גיבור חיל, אחדות, ומביא מוסר. זה מביא מה? מוסר, מה אמרת? גיבור חיל? יופי, נכון, נכון, יפה, יפה, צודק, צודק לגמרי. זה התכונות שצריכות להתגלות אצל שאול בסיטואציה הספציפית הנקודתית שאנחנו מדברים עליה. בסדר? בדיוק כמו שבתקופה של שלמה צריך שיהיה מנהיג כמו שלמה, וזה לא הנושא שלנו, אבל אם היה לי יותר זמן, אני לא אביא אתכם גם את שלמה, זה בכלל, הוא צריך תכונות אחרות. דרך רב, תכונות שאיתן בונים מקדש. דוד המלך צריך תכונות אחרות. תכונות שאיתן נלחמים ומנצחים, וגורמים לעם ישראל להיות מקום חדש. בסוגריים, רק כדי שתרגע איתי, מי שצריך להילחם וזה, הנפש שלו לא נפש של בניית מקדש, הנפש שלו היא בניית מלחמות. אז אומר הקדוש ברוך הוא, למרות שאתה עשר במה שעשית, אבל צריך נפש אחרת למקדש, לזה יש שלמה.
אבל כל שלמה, כל כוחו ממה? מדוד. ככה אומר חז"ל. כל שלמה, דוד. טוב, לפי סדר עולם היה, זה כאילו מתאר את כל השנים, היה שאול בן 50 שנה כשהוא נהיה מלך. 50 שנה, הוא נפטר צעיר מאוד. כתוב ככה, ולמרות מה שאמרתי לכם, כתוב ככה, בן שנה שאול במולכו ושנתיים הלך על ישראל. בן שנה? אה? יפה. אומרים חז"ל, איך יכול להיות בן שנה? הנה, בסדר, אני כתוב בן 50. מה, בן שנה נהיה מלך? מי המלך הכי צעיר שאתם מכירים בהיסטוריה? מי? המלך הכי צעיר. מה פתאום? משה היה מלך. איך? לא, הוא אמר משה. שלט על ישראל או... הקדישו אותו, אבל לא אמרתי מה הקדישו. גם שלמה הוא... הקדוש ברוך הוא אומר לו, הוא יהיה המלך. אבל מתי הוא נהיה המלך? אצל שלמה זה בגיל בר מצווה. זה מאוד מוקדם. אבל יש מישהו בגיל 7. מי? לא יאשיהו. יאללה. קרוב ליאשיהו. לקח עוד דרך עם תשובה. ישעיהו. בתקופת אחאב, הייתה אישה מרושעת מבית אחאב שקראו לה עתליה, שרצו לחבר את בית שאול, את בית דוד ואת... משהו מיואש. נכון. אני לא מאמין לך. אמרתי לך, אבל... בטלפון אתה מסתכל? חשבתי אתה נזכרת בזה, יואו, אני לא מאמין. חשבתי שאתה בודק בתנ"ך. כן, אמרתי, בוא'נה, איזה יופי, יואש. מה אתה צוחק? חשבתי שזה ככה, מה אני אעשה? הקיצר, עתליה מרושעת מבית אחאב, מתחתנת עם מלך מבית דוד. אחאב זה מישראל ודוד, רוצים לאחד את הממלכות. והמרושעת הזאת הולכת והורגת את כל הצאצאים של בית דוד. ונשאר רק אחד, קוראים לו יואש, שלוקחים אותו ומחביאים אותו בקודש הקודשים עד גיל 7. כמה זמן הוא היה בקודש הקודשים? 7 שנים. מי הוא נולד, הוא איך שהוא נולד, לקחו אותו, זרקו אותו לקודש הקודשים, החביאו אותו שם עד גיל 7. איך הוא לומד מזה שנכנס לקודש הקודשים? לא מת. לא, לא, בסדר, לא מת, לא מת, לא מת, מה לעשות, לא מת. יצא חי, וזה השפיע עליו מאוד לא פשוט מהשאלה שאתה שואל, ובגיל 7 מוציא אותו הכהן הגדול, תכף אני זוכר קוראים לו, הכהן הגדול מוציא אותו מקודש הקודשים וממנה אותו למלך. זה המלך הכי צעיר בהיסטוריה של עם ישראל. בן 7 הוא היה מניע מלך, יואש. מה אמרת? אמרת צדקי, מה אמרת? יאשיהו, זה אירוע מיוחד, אבל אירוע אחר. דרך אגב, אם כבר אני אומר לכם את זה, מה שאמרתם על קודש הקודשים, גם הפיל אותו. באו אליו זקני ישראל, אתה שומע אליי, ואומרים לו, תגיד, בן אדם נורמלי, נכנס לקודש הקודשים יותר מדקה, רוב הכהנים הגדולים שנכנסו יותר מדקה יצאו מתים. אף אחד לא היה שם יום שלם. אתה 7 שנים היית שם. אתה ביוני, אתה על אדם בכלל. תתחיל להתייחס אל עצמך ככזה. באותו רגע מה קרה לו? נפל. מאז, התדרדרות. למה מה זה תדרי? כי אמרו לו את זה? כי הוא מתחיל להחשיב את עצמו. זה מתח גדול. כן. זה מתח גדול מאוד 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 של מלך, אני אדבר על זה. זה סוגיה, האם אתה יכול להחזיק ענווה עצומה, דיברנו על ענווה כתנאי מצד אחד, ומצד שני מלכות.
יענו, אתה מסתובב וכולם משתחווים לך וזה, ואוי ואבוי למי שלא יעשה את זה, ואתה לבוש את הבגדים הכי יפים, טטם. אתה יכול להיות כזה? אני אומר לכם שזה מאוד מאוד מורכב להחזיק את שני הקצוות האלה בתוכך. וזה מה שנדרש ממלך. נכון, נכון. לא אמרתי שזה לא מסתדר, אמרתי שזה מורכב. מורכב להחזיק את שני הקצוות ביחד. בדרך כלל, מה יקרה אתם יודעים? לא, זה לא בדרך כלל, זה שתי אפשרויות. מה בדרך כלל של שני הדברים האלה? אני יכול לתת לכם, אני לא אעשה לכם את השיעור הזה, אני יכול לתת לכם שיעור על כל מלכי ישראל, כמעט, ולהראות לכם שמה שהפיל אותם זה שהם במקום להחזיק את שני הקצוות, הם משכו לצד של הגאווה. אחד אחרי השני הם נפלו. כולל יואש, מה? למה שופטים? למשל? יפתח זה לא... מה פתאום שמשון? יפתח לא נפל על זה. יפתח נפל על זה שהוא היה עם הארץ. מה פירוש נפל? הוא נפל על זה שהבת שלו כאילו נהרגה, כי הוא לא היה, אתה צודק, הוא החזיק, הוא אמר, אני פה, והכהן צריך לבוא אליי, כי אני המנהיג. נכון? טוב, יש בזה צד. אתה יודע מה יש בזה צד, כן. טוב. על כל פנים, מה זה בן שנה שאול במולכו או שנתיים מלך על ישראל? אז אמרו כאן, ויפה אמרו, בן שנה לחטא. יש בגמרא מסופר על מישהו שחלם וזה, ומישהו אמר, בן שנה שהוא לא יודע להחזיק עניינים, לא זה, לא. כל פעם באו ועשו לו מהשמיים, עשו לו בעיות, עד שהוא אמר, הבנתי, בן שנה לחטא. כלומר, אנחנו מדברים באישיות, באדם בן 50, שהוא כמו בן שנה לחטא. בראשו של דבר, נקי. כלומר, פוטנציאל מאוד גדול לאחד משלושת התכונות שאמרנו, משלושת המשימות שאמרנו, להביא את העם למוסר ולקודש. אומרים חזל ככה, שימו לב. אומרים חזל ככה. מעולם לא ראו בבית שאול עקב או אגודל חשופים. שלו, לא של אשתו. מעולם לא ראו בבית שאול, אתה שומע יאיר? מעולם לא ראו בבית שאול את האצבעות של הידיים או של הרגליים שלו. לא ראו. מה הבעיה באצבעות של הידיים? אין שום בעיה כמו שפשוט עשו כזה... זה כאילו בא ואומר איזה... כמה צנוע היה. בדיוק. איזה צניעות מופלגת הייתה לו. מה, ראית בן אדם? ראית בן אדם בן 50 שהוא כמו בן אדם בן שנה מבחינת החטא? אפילו הגאון מווילנה, כשהוא היה עושה חשבון נפש וכותב ביום כיפור את הטעויות שלו, אז הוא היה כותב 4 שורות בפנקס. ככה 4 שורות הוא כותב על הטעויות שהיו לו השנה שהוא רוצה לתקן אותן. אנחנו צריכים 4 פנקסים. הוא הספיק לו 4 שורות בפנקס. 4 פנקסים. איך? צריך פנקסים. אני צריך 4, כמה אתה? צריך לאגור מעכשיו. טוב. אז בכל אופן, חז"ל מעידים עליו, נקי, נקי לחלוטין. צנוע שבצנועים, אומרים, בזכות מה, מה יצא לו בזכות צניעותו? אסתר. אסתר המלכה. נשמע אפילו יותר ענב וצנוע ממשה כביכול אפילו. הוא ממש, באמת, ברמות, תכף אני... משה, עד שהוא יהיה, הוא חטא 3 פעמים, לא פעמיים או 3. לא, נדבר על זה אחרי זה. כתוב ככה, במסכת סוכה, דף נ"ב עמוד ב', כתוב, היו 8 נסיכי אדם לישראל. אני לא אפרט לכם אותם. 8 נסיכי אדם, אחד מהם שאול. אתם שתבינו, את הדמות, באמת דמות מיוחדת, מורמת מעד. כתוב בקרן אורה, שזה ספר של נסוד, כתוב שמה, שהקרן אורה משווה את שאול לאדם הראשון לפני החטא. הוא אומר, שאול היו לו תכונות של אדם הראשון לפני החטא.
פירושו של דבר, נקי, נקי מעבירות, נקי מחטאים, צנוע. תכף אני אראה לכם גם את הענווה המופלגת שלו. ובאמת יש לו ממש שיעור, יש לו שייכות מאוד מיוחדת להשראת שכינה. הוא ממש עם פוטנציאל מיוחד. למה זה טוב לנו משלושת התכונות שאמרנו? מוסרי ודאי, נכון, אני עידו צודק. למוסרי זה ודאי יכול לעזור לנו. למה עוד זה יכול לעזור? לאחדות זה גם יכול לעזור. כן, לאחדות, ענה ו... אני חושב שמצד זה שהוא מבין שהתפקיד שלו זה לחבר את כולם, והוא לא, אין לו אינטריגות, ואין לו חשבונות, ואין לו עלוויות וזה, וכל מיני דברים כאלה. אבל איך מלך יכול להיות ענב אם כל אחד, אם הוא הרי הבן אדם הגדול ביותר, אנשים ילכו עליו, יכולים ללכלך לו חופשי. לא, אסור לו להיות כאילו ענב. עוד מעט נראה. קודם כל אתה צודק, אז אתה שומע מה אומר? אתה שומע מה אומר? אסור לו להיות ענב בצורה הזאת. בואו נראה, בואו נראה, זאת הסוגיה, זה המתח של זה המתח של המנהיג הזה. זה משהו אחד במנהיג ישראלי, שהוא יודע להיות ענב ולא, והוא יודע שגם הוא בן אדם והוא גם יכול לטעות. נכון, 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 אתה צודק, אתה צודק, אתה צודק. אנחנו רואים כאן מישהו שבאופן טבעי, טבעי הוא שם, הוא שם, הוא לא מחזיק מעצמו מכלום. אני רק שואל עכשיו שאלה, זורק אותה באוויר. לתכונה השלישית, זה טוב לנו? לגיבור חי, זה טוב לנו? אני לא יודע. אולי כן, אולי לא. לא יודע. יש מישהו איזה סברה, איזה מחשבה בזה? מבין את השאלה? אמרנו שהוא צריך להיות... אמרנו שהוא צריך להיות גיבור חי, מוסרי ערכי, ירא השם, ומאחתם, שתי תכונות אנחנו רואים שעוזרות לו, מה שראינו, צדיק, ירא שמיים. גיבור חיל, גיבור חיל, הוא יכול להיות גיבור חיל? תכף נראה. דוד המלך היה גיבור חיל? זאת. אבל דוד המלך זה לא הנושא. דוד המלך זה לא... דוד המלך אמרתי, זה השיעור הבא וזה שאחריו. בזה נגמר את השנה. עם דוד המלך, דמות דוד המלך, שזה מלכות הנצח. חבר'ה, זה, תאמינו לי, זה... אני הולך לטבול במקווה לפני השיעור הזה. דוד המלך... בטח שזה עוזר. השאלה היא מהענווה, העדינות, זה שהוא לא מחשיב מעצמו כלום. השאלה היא, הוא יכול גם באמת להיות גיבור, לסחוף אחריו למערכה. בדרך כלל זה סביב להתנגד, אני חושב. עלול להתנגד. אתה מבין שזה עלול? אתה מבין, אני לא אמרתי מה זה. צריך להראות עוצמה מסוימת, שהוא הכי חזק ונלחם בקרב וכל זה. כשאתה ענב ומאוד עדין, זה קצת מוריד מה... תכף אנחנו נראה, תראה מה הוא נראה. אתה מבין שאתה ענב, אבל אתה לא אומר שכלל ענב. נכון, יפה. אז יפה, אז אתם שומעים מה אומר, אתם שומעים מה אומר אושרי, כן. אתה ניסים ואתה אושרי, בסדר. כן, כן. אומר אושרי, הענווה נובעת מזה שאתה יודע שהכל מאת השם, אז זה כן, אבל אולי אצלו זה ענווה אחרת. זה מין ענווה שהוא לא מחזיק מעצמו. הוא לא, הוא כאילו... מה שנקרא, מאיפה בא המושג הענווה המפורסם נחבא אל הכלים? משמואל. לא משמואל, משאול. שאול, זה לא דוד? לא. לא, שאול חיפש את זה. בואו, הנה, את אישה יחפש. נחבא אל הכלים, זה על שאול. אל תחפש. תאמינו לי, זה על שאול. הקיצר, אני רק, מה שאני רוצה להגיד לכם, זה שאנחנו נפגשים פה בדמות באמת... יוצא דופן בתוהר שלה, בנקיות שלה, בעדינות שלה. כתוב עליו ככה, ששאול, משכמו ומעלה גבוה מכל העם. מבינים מה הכוונה? זה לא איזה גוליאת. משכמו ומעלה גבוה מכל העם במידותיו, בתכונות העדינות שלו, באמת ביכולת שלו באמת, כמו שאמר אילי, ביכולת שלו באמת, שלטלי מגרמי כלום בארמית, כמו שבזוהר כתוב את זה על מלך.
אין לו מעצמו כלום. אגב, לפי דרך זה מתנגש עם להיות גיבור חיים? אני חושב שאתה אומר שאלה שאנחנו תכף ניתן לתשובה, היא שאלה מאוד מאוד משמעותית. האם כל מה שאמרנו עכשיו עוזר להיות מלך טוב, או אולי זה לרועץ למלך טוב? איתי מעיז להגיד משהו לא פשוט, זה אולי לרועץ למלך טוב. העדינו העצני זה סיפור אחר, חכה, נגיע אליו. השאלה פה, האם הוא עדינו העצני, הוא עדינו עדינו. הוא עדינו. אתה לא רואה עצני, אתה רואה עדינו. איזה תכונה אנחנו מדברים עכשיו? האם הענווה והעדינות המופלגת הזאת, האם היא תכונה שמסייעת למלכות, כן או לא? אז אומרים חז"ל ככה. אז תראו, אני רק רוצה, לפני שאני אגיד לכם מה אומרים חז"ל, אני רוצה להמשיך עוד הלאה. כתוב שכששאול, שמואל פוגש אותו, כתוב ויצוק, הוא לוקח אותו, אני לא רוצה עכשיו לספר לכם את כל העניינים, אבל הוא לוקח אותו, מעלה אותו לגג, ושם ויצוק שמן על ראשו, זוכרים? ויצוק שמן על ראשו, אז אומר על זה המלבים, המשיך על ידי המשיכה, המשיך עליו רוח גבורה ועוז מלך. הנה הוא מקבל עכשיו משהו חדש. רוח גבורה ועוז מלך הוא מקבל מזה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה, שמואל בשם השם, שם לו שמן על הראש, ועכשיו הרוח הזאת היא נמצאת. האם זה מספיק בכדי שזה יהיה הביצועים שלו במרכאות יהיו טובים לזה? אז זאת השאלה שאנחנו תכף נראה וננסה לתת עליה תשובה. רק אני רוצה להרחיב לכם עוד דבר. כששמואל נפרד ממנו, הוא אומר לו, תראה, אתה תלך, אתה תפגוש כמה אנשים, לא משנה, אני לא נכנס עכשיו לפרטים בתנך, שלושה אנשים, כל אחד מהם הוא משהו מיוחד, טוב, אולי אני כן אגיד לכם רק את הרעיון. הוא אומר לו, אתה תפגוש שלושה אנשים, איש אחד יגיד לך, אני בא מקבר רחל, אני הולך לצלצח. שואלים חז"ל, מה זה צלצח? והתשובה היא ירושלים. כאילו, מה זה אומר האיש הזה? הוא בא ואומר לו, חביבי, תזכור, אתה הולך, אתה צריך עכשיו להתחיל לצאת מהמעגל הפרטי שלך. אתה עכשיו הולך להוביל אומה לירושלים, ותחזנה עינינו שובך לציון ברחמים. אתה הולך להוביל אומה. תתחיל לקלוט את זה בראש שלך. עוד שניים עושים עוד כל מיני דברים. שמואל אומר לו, אל תדאג יותר לאתונות. זוכרים שהוא הולך לחפש את האתונות? אל תדאג יותר לאתונות, נמצאו האתונות. כאילו, תוריד את הדברים הפרטיים מהראש שלך. אתה הולך להיות אדם כללי. טוב. והקדוש ברוך הוא אומר לו, אני גם אתן עליך, המלבים אומר, אני גם אתן לך את הרוח המיוחדת שתוכל להיות כזה. מה נשאר עכשיו? הבחירה והיכולת שלו לקחת את כל זה ולהיות מלך כמו שבמרכאות כמו שצריך. אז אני רוצה להפגיש אתכם עכשיו עם שני אירועים, שני מאוד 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 משמעותיים. האירוע הראשון זה המשיכה שלו למלך. אומר מה? נכון, לא, אתה צודק ב-100%. לא, אני לא דייקתי בזה. אומר שמואל, לא מספיק שאנחנו עכשיו, שאני משכתי אותך על הגג בשקט, בואו נעשה את זה עכשיו בפרסיה. בסדר? אנחנו עכשיו נעשה אירוע שבו אתה, שכולם ידעו שאתה זה. אז מה זה האירוע הזה? אז אומר המדרש ככה, חיפשו את שאול ואמרו לו, אתה מלך, אנחנו יודעים שאתה מלך. אומר להם, לא, לא. אומר להם, אני לא בטוח, אני לא יודע שאני מלך, אני רוצה שיבדקו את זה באורים ותומים. תשאלו את הקדוש ברוך הוא עוד פעם. אני לא יודע, לא בטוח שאני מלך, אני רוצה שתשאלו את הקדוש ברוך הוא עוד פעם. ובינתיים הוא מתחבא. ורק אחרי שמופיע באורים ותומים, שאול מלך,
באותיות האלה, שאול מלך, הוא מוכן להיות מלך. ועכשיו אני מקריא לכם, ויריעו כל העם ויאמרו, יחי המלך. כל עם ישראל מקבל אותו למלך, מדהים. טוב, אל תחשבו שזה פשוט. וידבר שמואל אל העם את משפט המלוכה, אומר להם, תדעו לכם, הולך להיות המלך. טוב, הוא גמר, מה עושה מלך? מה אתם עושים מלך? מה אתם שיעשה שאול? מלך, מה יעשה? ייכנס לארמון, ילבש בגדי מלכות. הוא מלך. שאול אומר, שאול יתחיל למנות שרים, יבנה צבא. שאול אומר, אוקיי, אני מלך, מה אני עושה? וגם שאול הלך לביתו. הוא הלך הביתה, לגבעת זאב. שם היה הבית שלו. וכי הוא מאוד, יהודה מאוד צנוע. ועם ישראל מתחלק לשניים. שימו לב. ותזכרו את הדבר הזה. זה בעיה של כל מנהיג. למשל ביבי. עם ישראל לא מחולק לשניים? יש לדעתי הרבה מאוד, אני לא רוצה להגיד כמה, לדעתי יותר מחצי, שאומרים, המתנה הכי גדולה שעם ישראל קיבל בעת הזאת זה ביבי. ויש חלק גדול, לא יודע כמה גדול, אבל יש חלק גדול שאומר, זה הסכנה הכי גדולה שיש לעם ישראל. ככה, ממש ככה. מילים חריפות ונוראיות וזה. מנהיג צריך לדעת את זה. מנהיג צריך לדעת שיש לו את שני הצדדים האלה. והשאלה, מה הוא עושה שם? שימו לב. איך עכשיו נקראים אלה שהולכים עם המנהיג? ואיך נקראים אלה שלא הולכים עם המנהיג? זה, אגב אורך, רק שתלמדו באיזה צד להיות. אני מכיר לכם מה כתוב. והלכו עמו החיל, אתה שומע מאור? החיל אשר נגע האלוקים בליבם. מי אלה? אלה שהולכים עם המלך. הם ראו שהקדוש ברוך הוא, בהורים ותומים אומר שהוא המלך. הם רואים ששמואל אומר הוא המלך. ואומרים, יופי, אז אנחנו נלך איתו. איך הם נקראים? החיל אשר נגע האלוקים בליבם. אז איך אתם שיקראו אלה שאומרים? זה לא רציני המלך הזה. המלך צריך להיות מצ'ו, תותם. הולך לנו הביתה כאילו זה, שילבש בגדים, התחיל לשים לו איזה, אופנועים לפניו, מרצדס, כל המכוניות, שחקלקות. מה אתה הולך עכשיו לאונסה לאופנוע הביתה? איך אתם חושבים צריך לקרוא לאנשים האלה? קודם כל, הם בזים לו. הם בזים לו. ובני בליעל אמרו מה יושיענו זה ויבזו. אתם יודעים מה זה ויבזו? אנחנו בזים לך. אבל הייתה להם נקודה, לא? מה? מבחינתם, מאיך שהם רואים את זה, זה מלך אמור לעשות, להיות א' ב' ג'. לא הבנתי אותך. א' ב' של מנהיג בישראל היום, זה האם הוא נבחר על ידי רוב בכנסת, נכון? נבחר על ידי רוב בכנסת, תוריד את הראש, תגיד יופי. רוב העם בחר בו, אני מכבד את רצון העם, נכון? יש חלק שאומרים, אני למשל ודאי אומר את הדבר הזה, אמרתי את זה היום, אמרתי את זה אצל אהוד ברק, אמרתי את זה אצל אולמרט, אמרתי את זה אצל גולדה מאיר, אמרתי את זה תמיד. עם ישראל הכריע, מוריד את הראש, מקבל את זה באהבה. מתפלל עליו שאתם, שם ייתן לו ברכה שיצליח. ויש חלק שאומר, רבין זה, וחס ושלום, והיום איזה דיבורים מדברים על ביבי, זה מזעזע. מזעזע מה אומרים עליו בהפגנות. ויבזו, זה מילה עדינה למה שעושים לו. אז אנחנו רואים שיש את שני הצדדים האלה. עכשיו, מה אתם חושבים? מה אתם חושבים, יאלי יקר? מה אתם חושב שהיה צריך לעשות שאול במציאות הזאת? מה אתם חושבים היה צריך לעשות? איך? חלק בא איתו, חלק נגדו.
מה אני אעשה? להגיש את אלה שנגדו, להבין למה הם נגדו. איך? להוכיח את עצמו. להוכיח את עצמו. אז כלומר, לשתוק ולהגיד הזמן יוכיח. זה בסדר, זה אפשרות, זה בסדר. מה שהם התנגדו לו היה, כמו שהבנתי, העדינות שלו, זה שהוא לא, אולי לחצת, לא יודע, אם יש מלחמה, יבוא הזמן, תהיה מלחמה, הוא לא הוכיח את שלו. תשובה, בסדר, אני שומע. באמת שככה הוא נוהג. מה שאתה הצעת זה להיות אקטיבי ולהתחיל לחבר את השורות. זה יפה. הוא כתוב ככה, המילים הבאות, והלכו עמו, החיל אשר נגע אלוקים בליבם, לעומת בני, דרך אגב. איפה בכל התורה כתוב בני בליעל, אתם יודעים? בפילגש בגבעה כתוב על בני בליעל שבאו ולקחו את האישה הזאת ועשו איתה את המעשים הנוראיים, נכון? ואיפה עוד? לחנה. אך? מי? מערת המכפילה. לא. לחנה, לא? איך? לחנה. לא. קריאה של ראש חודש נעלם. דתן ואבירם, בני בליעל, ועוד? חופני ופנחס. בני בליעל לא ידעו את השם. חבר'ה, זה שלוש פעמים בכל התנ"ך, לא מופיע יותר. זה דבר נורא, להגיד על המנהיג, אני בז לו, זה להחליש אותו, זה מסוכן מאוד. עכשיו, מה מנהיג צריך לעשות? בעיניי, מה שמנהיג צריך לעשות, זה לגלות מנהיגות. זה לבוא ולהגיד, חברים, אני נבחרתי בבחירות דמוקרטיות, על ידי הרוב קיבלתי מנדט לזה, ואני מתכוון להמשיך לשמור על המנדט הזה, ולהמשיך לשרת את כל העם שלי באהבה. נדמה לי שככה ביבי מדבר. זה בסדר גמור. רק שנייה, לא, אה? מה עשה שאול? בני ביעל אמרו, מה ישן איזה ויבזו? תשובה, שתי מילים, ויהי כמחריש. שותק והולך. מה אתם אומרים? זה משתלב עם יכולת הובלת מערכה של מלך שצריך לחבר את כל העם ול... יש אחד שהיה עולה, יש אחד ששותה. איך, איך? אין כבוד למלך אם אתה שותה. אומרים חז"ל ככה, אמר רבי יהודה, אמר רב, מפני מה נהנה שאול? מפני שמחל על כבודו. שנאמר, ובני בליעל אמרו, מה ישן איזה ויבזו. ויהי כמחריש, גמרא מסכת יומא. היית צריך לפעול בתקיפות. למה? לא כי אתה תקיף ואתה עצבני וזה. עדינות. בבית תהיה צנוע בשיא הצניעות. אבל כמלך אתה צריך להוציא מתוכך כוחות אחרים. אתה צריך להוביל מערכה. אתם מבינים ש כשמפקד אוגדה מנהל מערכה, עושה את זה ביד רמה. כשהוא בא הביתה הוא מנהל את המערכה בבית? לא, כשהוא בא הביתה הוא אבא. אשתו אומרת, בוא עכשיו נלך לטייל, הולך לטייל, נלך תעשה קניות, נלך תזרוק את הזבל, תזרוק את הזבל. מי אומר למפקד אוגדה מה לעשות? רק אשתו, נכון, אבל הוא בצבא, אתם לא מבינים איזה, זה מלך ברמות ה... יש לו, טוב, אני לא אפרט לכם, אני יודע בדיוק מה שלי למפקדי אוגדות, מגיע להם הכל. יש מפקד אוגדה אחת שהוא אוכל ללא גלוטן, אז יש לו מטבח מיוחד שמכין לו אוכל ללא גלוטן. הוא אוכל, גומר לאכול, אני הייתי אצלו כל שבוע, אצל כולם הייתי כל שבוע, הוא הספציפי הזה, גומר לאכול, עולה על הרכב, נכנס לתוך עזה, נלחם עם החבר'ה. אני אומר לו, מה עשית איתם אתמול? הוא אומר, נכנסתי, שיחקתי נמצש בבית המגד. מפקד האוגדה. שיחקתי נמצש בבית המגד. חמוד כזה, גיבור חיל. אני לא אגיד מזה. אין הרבה אפשרויות. כמה יש לנו כאן? ארבעה, חמישה, מהוגים היו פה.
על כל פנים, על כל פנים, אומרים חז"ל, אומרים חז"ל, היית צריך להתגבר על מידותיך בכדי להופיע מלכות. אבל אני אדם עדין, מה אני אעשה לאנשים האלה? אתה צריך להתגבר על מידותיך בכדי להראות שהאומה הזאת הפסיקה להיות שני קצוות, אלא הולכת להיות חבורה אחת. הרי הזעקה שנשמעת היום כל הזמן מכל חייל, זה תפסיקו לדבר איתנו כל הזמן בפילוג הזה. אנחנו בצבא כולנו ביחד, אנחנו רוצים לשמוע מהמנהיגות שכולה ביחד. והמנהיגות צריכה להגיד, אני לא מוכנים יותר לדבר בפילוג, אנחנו רק מדברים בשפה של טוב. קשה, לא עושים את זה, אבל לא מספיק עושים את זה. בסדר? דרך אגב, אתם יודעים למה זה הוביל? אומרים חז"ל, אומרים חז"ל, על דבר אשר, סליחה, ההתנגשות, כלומר, סליחה, עוד פעם, והיא כמחריש של שאול גרם לויעל נחש העמוני על ישראל. יענו, האויב רואה חולשה. האויב רואה מנהיג מחריש, לא, אין דבר כזה. ואז הוא תוקף. ואז נחש העמוני תוקף. חברים, זה, אני מספר לכם, זה כאילו אני מדבר על היום. כלומר, אנחנו נפגשים פה באמת בתכונות טרומיות. טרומיות, טרומיות כוונה עצומות של אישיות מדהימה, שמסוגלת לקחת את כל התכונות האלה לשיא העדינות ולשיא היראת שמיים, אבל כשזה מגיע לשדה המערכה, והיא כמחריש, ועל מה הוא נופל, נגיד את זה ונסיים את זה, וזה יהיה הפתיחה לשיעור, ועל מה הוא נופל? אומר לו הקדוש ברוך, אומר לו שמואל, אתה, יש מלך, שלוש מצוות נצטוו ישראל עם כניסתם לארץ, מלך המלך מקדש. מלך יש, אומר לו שמואל, אתה הולך עכשיו לחסל את המלך, ואתה גם תעזור לבנות מקדש. אתה, דוד, לא משנה, אתה תהיה שותף לזה. אומר לו, לך תקה את המלק. הולך שאול להמלק. תזכרו, ירא שמיים, צדיק, ענב. תגידו לי, אישיות כזאת, שהוא בא עכשיו, שהוא צריך עכשיו לשים חמש פצצות על בית, הוא יעשס לפני שהוא יעשה את זה, או שאם הוא צריך לעשות, הוא יעשה את זה? מה אתם אומרים? שמיים, אבל הוא עדין, הוא מאוד מאוד... האתגר יהיה לו להכניס את עצמו... הוא ימנע מפגיעה בחפים מפשע. איך? הוא ימנע מפגיעה בחפים מפשע. אין, הוא לא יודע אם יש חפים... מצוין, אוקיי. אומרים לו ללכת לחסל את המלק. חבר'ה, זה מצווה מדאורייתא לחסל את המלק. אומר ככה, שימו לב, הוא לוקח ויפקדם וישמע שאול את העם, ויפקדם בתלאים, מארגן את כולם לצבא, מביא 200,000 חיילים ועוד 10,000 חיילים משבט יהודה. הוא עושה את המשימה הזאת, הוא כבר, הנה, אתם רואים, הוא מתחיל לחבר את החבורה. הוא אומר, הולכים להילחם בעמלק. בשיעור הבא אני ארחיב את זה יותר, רק היום אני אגיד לכם את המשפט. ויבוא שאול עד עיר עמלק וירב בנחל. בסדר? פה עיר עמלק, לא משנה כרגע איך קוראים לה, זה עיר עמלק. פה שאול, ופה יש ודי. ככה אומרים חז"ל. וירב בנחל. תזכרו, אנחנו עכשיו רוצים לראות האם הוא מצליח להפיק גם את התכונה השלישית, לקחת את כל היראת שמיים, את כל הצניעות, את כל הענווה, את כל המוסר, ולהגיד לעם ישראל, אני מוליך אתכם לשדה המערכה מכוח כל הדברים האלה. אז עכשיו זה פעם שנייה, נכון, אבל נראה לי זה כמו חדש, בסדר. מה
לא, רק לחדד את זה. אני יודע שאמרתי אחר את זה. הסבר אחד, א', הסבר אחד, מה זה וירב בנחל? דן עמו בעסקי נחל. יענו, הוא בא לעמלק, אומר לו, תגיד, של מי הנחל הזה? הוא אומר לו, שלי. הוא אומר לו, שלי. אני, הגבול שלי פה. הוא אומר לו, לא, לא, הגבול שלי הוא פה. אוקיי, אנחנו דנים על הדבר הזה, בואו נלחם עליו. יש לי קייס להילחם. אתה שומע? אתם שומעים מה דרור אומר? זה מפחיד. הקדוש ברוך הוא אמר לך, תילחם. מה אתה עכשיו דן בעסקי נחל? א', ב', פירוש אחד. פירוש שני, מה זה וירב בנחל? אמר את הדברים הבאים, שימו לב. אמר, בשעה שאמר לו הקדוש ברוך הוא לשאול, לך והקית את עמלק. מה אומר שאול? הוא עושה קל וחומר, ומה נפש אחת? אמרה תורה ועגלה ערופה. איפה מביאים עגלה ערופה? בנחל. זוכרים? מורידים את העגלה ערופה לנחל. אז בא זה והערב בנחל, אומר, ומה אם הורגים נפש אחת, וזה לא בטוח שהרגו אותה, יענו החפים עם פשע שלך דרור. מה אם יש איזה נפש אחת שזה והורגים אותה, צריך להביא עליה... הוא אומר, וואי, איך נהרוג את כל עמלק? כל הנפשות הללו? על אחת כמה וכמה. וואי, טוב, אם הוא נוחבה, אני יודע להרוג אותו. אבל מה אני אעשה עם הזקן או עם הקביים שנכנס לבארי וזה? מה, הוא גם יהיה? יש לך ספק מה היית עושה לו אם היית רואה אותו בבארי, תגיד לי. וואו, יופי. למטה. אבל הוא זקן על קביים. הוא מחבל נוחבה לכל דבר. הוא נכנס בכדי לרצוח ולאנוס את הבנות שלנו. אז מה הוא עושה את זה עם קביים? ולא עם נשק. אז הוא נקי? זאת החשיבה שצריכה להיות לנו. אני לא באתי ואמרתי עכשיו כל ערבי שזז בארץ עושים את זה. חס ושלום. אני רק אומר, נתתי לכם דוגמה ספציפית. אומר שאול, אלה שאני צריך לחסל, בטח שאני אחסל. הילדים מה חטאו, הכבשים מה חטאו, העגלים מה חטאו. לא יכול, לא יכול. ואם אדם חטא, במה מה חטאה? ואם גדולים חטאו, קטנים מה חטאו? יצאה בת קול ואמרה לו, אל תהי צדיק הרבה. הלכת רחוק מדי בעדינות שלך, הלכת רחוק מדי בצדיקות שלך. הבנתם? אז וירב בנחל השני, זה עשה קל וחומר, למה לא לחסל את עמלק? בעצם בשני הדברים, בעצם, מה הדבר המרכזי שקרה לו כאן? איך? אבל מה? הוא לא מצליח להוציא את ה... אז מה קרה לו? פתאום מה מתברר? שכשאנחנו... לא, זה לא מספיקים. כשעוברים משפה של אדם פרטי לשפה של מנהיג, אין לו יראת שמיים לזה. אין לו יראת שמיים של מנהיג. אתם מבינים? כאילו, במי הוא כופר פה? במי הוא כופר פה? בקדוש ברוך הוא. במי הוא כופר פה? קל וחומר על מה? מה שקדוש ברוך הוא אמר. כשזה עבר, תשאל אותו באופן פרטי, תגיד, אתה לא תניח תפילין רבנו תם כל בוקר? בטח שאני אניח. אתה לא לבשתי ציצית? בטח שאני לבשתי ציצית. אני לא הרש שפיץ מהאצבעות שלה. אבל כשזה מגיע, אותה יראת שמיים, מגיעה לשפה של הופעה מלכותית, בקיאים. ובאמת על זה, ובזה אני מסיים, על זה אומרים חז"ל משהו מאוד מאוד, איפה זה? אומרים חז"ל משהו מאוד מאוד, הנה, לא. אומרים חז"ל
בכל אופן, אני אגיד לכם את זה באופן כללי. באמת, באמת כתוב באברבנאל, לא, בבעל ספר העיקרים, אומר שש תכונות, אני לא אפרט לכם אותם, שש תכונות יש למלך, ואחת מהם היא להוביל על פי דבר השם למערכה. ולא להתחיל להשתפן ולהגיד אולי כן, אולי לא, וזה. אומר, וזה נקודת הפתיחה לשיעור הבא, אומר ספר העיקרים, שאול היה מעולה ברמה האישית, אבל ברמה הנהגתית כמלך, הוא לא היה מספיק מסוגל לעמוד בזה. למרות שהוא קיבל פח השמן, מה הוא קיבל? זוכרים את המלבים? רוח עצה וגבורה מאת השם. כלומר, הוא קיבל את כל התנאים. עכשיו השאלה, ועל זה שמואל התפלל, שהוא ייכנס לנעליים האלה ויצליח. זה לא עבד. בסדר? אז בפעם הבאה אני גם אראה לכם את המחיר, מי שיזכור, זה יהיה לי מצוין להזכיר לי את זה, את המחיר הנורא של זה שהוא היה צדיק הרבה. ועם ישראל שילם מחיר נוראי על זה שהוא היה צדיק יותר מדי. כן, אסור להיות צדיק יותר מדי. בסדר? היהודים לפני 80 שנה, 90 שנה, בפולין וברוסיה, היהודים הצדיקים, היו צדיקים יותר מדי. אמרו להם לבוא לארץ, אמרו, עוד לא, תן לי קצת עוד ללמוד תורה וזה, ועוד מעט זה יעבור, ואנחנו נגיע לארץ, אבל לא עכשיו. מה המחיר שקרה להם? אושוויץ. אל תהי צדיק הרבה. אז יש לך אומר, עושים? עושים. בלב שלם עושים. לא בשקיקה על כל ערבי שאתה מחסל לחייך וזה. צריך להרוג? לחסל אותם? חסל אותם. בטח שנחסל אותם. הבא להורגך השכם להורגו, ברור שאנחנו צריכים לחסל אותם. אסור שיהיה לנו פקפוק בזה. מה היה המחיר? תזכרו, בזה נתחיל. בסדר? עידו, אתה תזכרו. מה היה המחיר של זה שהוא היה צדיק הרבה? שם אני עושה. קיצור, הסיכום של השיעור הזה, אמרתי לכם, זה שיעור לא כל כך אופטימי בזה של... אני חושב שהוא שיעור מאוד משמעותי במנהיגות, באיזונים של המנהיגות. אבל התוצר על שאול, זה ששאול שהיה לו פוטנציאל עצום, נכשל.